שהקיץ מגיע, אז בואו נהנה יחד עם הימים האחרונים של לוח המידה. אני לא עורך דין, ולכן אני לא יכול לתת עצות משפטיות. אני לא איש מקצוע בתחום הפיננסי, אבל אני מאמן תקשורת שמלווה אנשים בהליכים כלכליים והחלטות מהותיות, וראיתי בשנים האחרונות שאני עוסק בתחום שמתוך העבודה הזו צורך שחוזר שוב ושוב, שאנשים בגיל השלישי דוחים החלטות. לכן הכותרת שלנו היום, עזבי צוואה, ואני כתבתי עזבי ולא עזוב, כי בדרך כלל זה שאומר עזבי לבן בת הזוג שלו הוא זה שדוחה, אבל זה רק ניסיון שלי. אז בגיל השלישי אנחנו אוהבים לדחות החלטות, במיוחד בתחום הרגיש הזה, לא כי אין נכסים, לא כי אין מה להוריש, אלא המערכת המשפחתית כבר לא מתאימה למה שנבנה לפני עשרות שנים. ניתן רגע דוגמה שנבין על מה אנחנו מדברים בהשלכות שלו. משה ושרה, זוג צעיר בגיל הטלת ה-80 שלהם. 3 ילדים, ואתם תוכלו לתאר שכולם כבר לא צעירים. אבי, ידית ורומה. אין צוואה. משה נפטר. לפי החוק, חצי לשרה, אשתו, חצי לילדים. הילדים רוצים לוותר לטובת אמם, אומרים, כי את, אנחנו כרגע לא צריכים, לא רוצים, אבל אז, אבי, הבן הבכור, באופן פתאומי, נפטר. גרושתו דורשת את חלקם של 3 הילדים שלהם, בן 13, בן 11 ובת 9, אתם שמים לב שכולם קטינים. ואז שואלים אותה האחיות של אבי, רומה ועידית, תגידי לי, את רוצה להוציא את האמא, את הסבתא של הילדים שלך מהבית שלהם? לא, היא עונה, אני רוצה את חמותי לשעבר להוציא מהבית שלה. וכך היה. הבית שווה 6 מיליון שקל, 3 מיליון לאלמנה, מיליון לכל ילד, אין לשרה מיליון שקל לתת, אין לבנות שלה מיליון שקל לתת. שרה נאלצה למכור את הבית כדי לשלם את חלקו לגרושתו של אבי. כמה מכם חושבים שזה בכלל יכול לקרות? או יותר נכון, אצלכם זה לא יקרה? תחשבו. וזו בדיוק הבעיה. אנחנו בטוחים, אצלנו זה לא יקרה. אבל החיים לא תמיד עובדים לפי התחושות שלנו. את זה כבר למדנו. מערכת המשפחתית נבנה לאורך שנים. דיברתי על זה קודם, שזה כבר לא מתאים, בואו נראה למה אני מתכוון. על היררכיה. אבא אומר, אמא מחליטה, הילדים מקבלים. וזה עבד. אבל מה קורה? כשילדים בני 40, 50, 60, הם כבר אנשים מבוגרים. צריך להודות לעובדות. עם משפחות, עם דעות, עם חיים משלהם. והמשפט, כי אני אמרתי, הם בטח יגידו לילדים שלהם, אבל לא ירצו לשמוע מכם. כמה מכם שמעו את עצמכם אומרים, ידעתי שזה יקרה.
כלומר, אתם במרום גילכם ומרוב ניסיונכם בחיים, רואים גם דברים שהם עושים בשלבים שונים של החיים שלהם, שאתם יודעים שזה יקשה. מה תגידו? כלום? מה תגידו? אבל? מה תגידו אחר כך? שתקתי, כי לא רציתי. יש פה הרבה צמתים בחיים שלנו, שאנחנו, מה לעשות כהורים, וכל אחת חווה את זה כבר, עושים, אבל ב100% את הלא נכון. באהבה. אבל יש פה החלטות שאנחנו מקבלים אותן, שבסופו של יום מתבררות כלא נכון. אילו הייתי שותק היה יותר טוב. אילו הייתי אומר משהו היה יותר טוב. מה שאנחנו לא עושים, אנחנו לא עושים נכון. התחושות האלה מחיקות דורות. לכן המשפט הזה, עזבי, יש עוד זמן, לא מדבר באמת על זמן. הוא מדבר על פחד. פחד מהסוף שמתקרב, הרי אנחנו כבר כולנו לא נמות צעירים. מפיצוץ עם הילדים, כל מה שאנחנו דחינו בשנים האחרונות, עכשיו זה צריך להיות, עכשיו דווקא, עכשיו שכבר לא טוב לי, עכשיו שיש לי לא יודע מה צלצולים באוזניים, מפחד מכישלון, ממבוכה, שמה שרציתי בסוף אני לא מצליח להגיע אליו. שדה מוקשים משפחתי. כי מי שרוצה להיכנס לשדה המוקשים ביודעין, אני לא חושב. עדיף להישאר בבית. לא לדבר. כי אולי גם אנחנו עשינו טעויות, לא רק הילדים. ולא רוצים להודות. תשמע, הייתי צריך להגיד לך משהו. או לטשטש עוד פעם במה שכבר אמרנו לפני 10, 20 ו-30 שנה. או בכלל לחשוב על זה שוב, להוציא את זה מהמגירות התחתונות, מהזיכרון שלנו, שם שמנו את זה וחשבנו שלא צריך לחשוב על זה עוד. אולי זה יעלה עוד הפעם. לא לפתוח. לא מתגובות, לא האשמות, לא מסביב שולחן חג. שיחה כזו יכולה להפיל. לא לראות, כי זה הכי פחות מפריע. לא לעשות כלום, עזבי, יש זמן. אבל תגידו לי, אם לא מדברים, המוקשים נעלמים? לא. הם פשוט נשארים, לא מסומנים. צוואה לא ברורה גורמת להרבה אנשים שאומרים, בסדר, עשינו צוואה, כתבנו משהו, הכל בסדר. ושוב אני אומר, אני לא עורך דין, אז לקחו את זה בדוגמאות מהחיים. אבל איזו צוואה כתבנו? אני מוריש את הדירה לאשתי, ואת הכסף לילדיי. זהו. מספיק, לא? מה אתם אומרים? חברים, זה תמרור אזהרה ברור. אפילו שלט הכוונה למי שביקש לדעת איפה שדה המוקשים. לכו בכיוון השלט. זו פתיחה לקרב. איזה דירה? איפה? כתובת? לפחות? גוש? חלקה? לא כתוב. לא ברור. אי אפשר להעביר. אחת הילדים, המחותנים, הנכדים, הנינים, או אפילו עורך דין, משפחה שמחפש מקור להכנסה, שואל שאלה בבית משפט לענייני משפחה, ושופט חייב להתייחס. ודורש את הכתובת, ודורש הוכחות. לא שמע.
זו דירה שלנו כבר 50 שנה. לא, יש עוד. יש אחר? תוכיחו. למי שזה מעניין, לכו לבית משפט לעניינים במשפחה. הדיונים אומנם בדלתות סגורות, בדלתיים סגורות, אבל יש במסדרונות מספיק סיפורים שאתם תוכלו לשמוע. הכי הזויים שאי פעם שמעתם. מי שרוצה סיפורים, שילך לשם. שאלה עוד יותר הזויה. מי זו אשתי? הייתה עוד אישה? תוכיחו שלא. מי הילדים? רק אבי, עידית ורומה, מהדוגמה שלנו. תוכיחו שאין עוד. ההורים היו בשליחות בחו"ל, עבדו בניגריה, התגוררו בארצות הברית או בכל מקום אחר במהלך החיים שלהם. צריך לבדוק גם שם, רבותיי וגבירותיי, אין מה לעשות. יקר, כן. לוקח זמן, כן. צריך לדעת איפה לשאול, כן. על מי לסמוך במדינות האלה? אולי זה מישהו שנותן אישור שלא מקובל בבתי המשפט בארץ? סיפור שלם. וכסף לא זורם והנכס לא עובר וכלום, כי שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, ואני לא סתם ממציא מספרים, צריך לבדוק, וגם צריך מישהו שיבדוק. אם אתם עושים, סבבה, אם מישהו אחר עושה, עולה הרבה, הרבה, הרבה כסף. חשבתם על זה? כל זה למה? כי מישהו כתב משהו לא ברור, רצה להתפטר מזה. יש אנשים שכותבים את הצוואה שלהם בכתב יד, אומרים זה צריך להיות בכתב יד. אוקיי, סבבה, כל הכבוד. אבל מי כותב? שהוא ביקש תכתבי את כי הכתב יד שלי לא בסדר, או הבת אומר לך, אמא עזבי אני אכתוב. זה צריך להיות מכתב יד שלכם. לא כתוב ככה, פסול. כתבתם, אני מוריש את האוטו שלי, הסובארו, קיה, מזדה, whatever, לבן שלי. אתם מארחים ימים, קניתם אוטו חדש, נופל בידכם באיזשהו ערב מוצאי שבת הדבר הזה ששמתם במגירה, בסקרטר שלהם. רגע, הנה, כתבתי את האוטו הלא נכון. מחקתם את הסובארו, כתבתם עכשיו קיה, פסול. הצוואה צריכה להיות עם בכתב יד, כתובה במקבץ אחד. חברים, בבקשה, וחברות, תבדקו, אל תעשו שטויות. אם אתם כבר שם, תעשו נכון. ואם אתם לא שם, בואו נמשיך. אז זה לא משחק, ונגדיר עכשיו מה מטרת הצוואה. מה אתם אומרים? מה הצוואת המטרה? מה מטרת הצוואה? לשמור על הרכוש, נכון? לעשות בהירות. קיבלתם מההורים, אולי, אתם בניתם, אתם הרחבתם, ועכשיו המטרה היא להבטיח שהרכוש ימשיך לדורות. אתם רוצים להבטיח שמה שאתם עמלתם עבורו, אתם עשיתם כל החיים שלכם, לא יתפזר אחרי 120 שלכם. מי שאומר לא בשבילי, יגיד. ולפעמים אנשים בכלל לא מבינים מה יש להם ביד, כי הם לא מתייחסים. אולי שומעים, אבל לא יודעים שהדירה שקנו או נקנתה לפני 40 שנה, ב-85,000 דולר, היכן שהוא במרכז הארץ, במרכז העיר, כי אמרתם זה קרוב לבית ספר ולסופרמרקט, היום שווה 7 מיליון שקל. משק, לבן ממשיך.
או למי שהיה מוכן להתיישב במושב הנידח הזה איפשהו, יש לי את זה פה בגולן לא מעט, ועבד, איבד את האדמה והזיע כל חייו, שהתקבל בגרושים, שהוא בכלל היה מוכן לבוא לעבוד פה או שם או בכל מקום אחר. שווה היום, אתם יודעים, 10, 15, 20 מיליון שקל. יש אנשים שממשיכים במשק שלהם וקיבלו מההורים, כי אנחנו מושבניקים, נכון? אז אולי היא קיבלה, אולי הוא קיבל 3 משקים היום. חברים, אנחנו מדברים על 50-60 מיליון שקל. שווה לעשות עם זה משהו בשכל? אני שואל. זה לא צחוק. אם עושים נכון, יש כאן בסיס לעושר דורי, עושר עם עין. אנחנו צריכים להיות ברורים למה שיש לנו ביד. אז מה עושים? קודם כל, לומדים. ואתם כאן. וזה אומר שאתם פתוחים ללמוד. ואולי גם לשנות. אז כל הכבוד לכם שאתם פתוחים ללמוד ולשנות. בין תמיד עשינו ככה, לבין אף פעם לא עשינו ככה, יש דרך שלישית. לא ידענו שזה קיים. וזו פריצת דרך. במקום ללכת בין תמיד עשינו ככה, בתוך המשפחה, ואף פעם לא עשינו ככה, בתוך המשפחה, יש דרך אחת שהיא ככה. אין משהו אחר. אם אתם רוצים פתרון חדש, ואתם בפתיחות, אז אפשר ללכת ולהגיד, מה יש עוד? מה יש שאנחנו לא יודעים שקיים, ופתאום יש נקודה פה. ואז יש פריצת דרך להגיע לנקודה החדשה. זו פריצת דרך. וזה מה שאולי אתם רוצים. לכן אתם פה. זה מקום בין לרוץ לאחד השני, בין תמיד עשינו ככה לבין השני, אף פעם לא עשינו ככה, ואנחנו רוצים להגיע לפריצת דרך. עוד דבר מאוד חשוב, זו התקשורת. כל אינטראקציה אנושית מבוססת תקשורת. אבל זוגיות של 30, 40, 50 שנה כבר הולכת בתלם. יודעים מה מותר להגיד, מה עדיף, מתי לא להגיד, ואיך שומרים על השלום, על שלום הבית. וזה שלא אמרתי, שתקתי. אני מאתגר אתכם, מה חשוב יותר? שלום מדומה או עתיד המשפחה? תחשבו, תענו לעצמכם. ציינתי קודם שדה מוקשים. אני גר בגולן, אמרתי. יש כאן שדות מוקשים, אתם יודעים, אבל לפחות הם מסומנים. אצלכם בבית, בחיים, לא תמיד ככה. שתי דרכים, שוב אנחנו בשתי דרכים. אחת אומר, אני עושה, מצליח, יופי, הצלחתי. נכשל, האחרים אשמים. מכירים את זה? דרך מוכרת. האחרים אחראים על הקשת שלי. פשוט. אבל אם יש מראש רק 50% אפשרות להצלחה, תיאורטית, מי בכלל רוצה להתחיל? אני מדבר עכשיו על הקטע שלנו. אם אני מראש יודע שאני בסבירות גבוהה נכשל במה שאני עושה, אז למה בכלל להתחיל? עד 120, אחר כך אלוהים גדול, שהם יריבו. שמעתם מחשבה כזו? דרך השנייה, ופה אני מציע לכם לשמוע טוב, אני עושה. הצלחתי, מעולה, תודה לי שעשיתי טוב.
נכשלתי, גם תודה. למה? כי עכשיו, אחרי שעשיתי, אחרי שנכשלתי, אני מוכן לבדוק דרך אחרת. אני שואל אתכם, כמה מכם נמנעו משיחה רק כי הפחד שלא תצליחו? אני רוצה לתת לכם דוגמה אישית. יש לי אחות גדולה שלא דיברתי איתה 20 שנה, מעל 20 שנה. היינו חברים טובים בילדות, החיים הרחיקו. היו לי מיליון סיבות למה לא להתקשר, וכנראה גם לה. ואז אמרתי לעצמי איזה יום די. מצאתי את המספר טלפון שלה, עוד מהזמנים האלה שלא היה רשום בטלפון, אלא באיזשהו ספרון. והתקשרתי, נזכרתי שיש לה יום הולדת עוד מעט. אמרתי, מזל טוב. ונתתי לה את האימייל שלי, כתובת אימייל שלי. אמרתי, אם את רוצה, שלחי לי מייל מתי שמתאים לך. אם לא רוצה, גם טוב. כאילו, ידעתי שאו אני מרוויח, או אני לא מפסיד לפחות, כי המצב קיים, הוא כזה, שאין לי קשר איתה. שבוע אחרי זה היא כתבה לי. מה כתבה? גם לי לא היה טוב כל השנים, אבל חשבתי שככה זה. לא ישתנה. אז לא עשיתי כלום. היום אנחנו בקשר טוב. אז מה זה יושרה? אני חושב, אני מתכוון, אני עושה בקו אחד, בקו ישר. לא חושב דבר אחד, נראה, היה נחמד לדבר איתה. מתכוון למשהו אחר. איפה הספרון הזה, האלפון שלי, שלא יודע, לא זוכר. ובסוף לא עושים. כי איפה שמתי את המספר טלפון שלו, אני הייתי צריך לחשוב. להשקיע בדבר הזה. אחרת לא הייתי מתקשר. אז הייתי שובר שם, והייתי אומר, עזוב שטויות. לא היה. כמה דברים חשובים בחיים שלכם לא קרו, רק כי חיכיתם לרגע הנכון. תקשורת היא דבר חי. אני שואל, מה ההפך של תקשורת? מה ההפך של תקשורת? עכשיו תגידו לי שקט אולי, או משהו דומה. אבל גם שקט זו תקשורת. אין ההפך של תקשורת, הכל תקשורת. גם אם אני אומר, לא מדבר איתך, תקשורת, סוג של תקשורת. אז אם כבר הכל תקשורת, כדאי לנהל אותו, כדאי לנהל את התקשורת הזו. בעבודה שלי, אני לא פעם יושב עם הלקוחות וממפה יחד איתם את המשפחה. עם מי יש קשר טוב, עם מי פחות. איפה המוקשים? מי כבר קיבל? מי עזר? וזה מאוד חשוב. כי יש פה מוקש שבדרך כלל מתפוצץ אחרי המאה ה-20. כמה ילדים עוזרים ולא להביא לכם אוכל. אולי גם מדי פעם נותנים 200 שקל כי רואים שלהורים קשה. מביאים את זה למעלה לקומה חמישית, שאין מעלית. הם זמינים לכם, אתם מתקשרים, הם עונים. לא כמו אחרים שאומרים, אמא אני לא יכולה כרגע, אבא אני עסוק. לא, הם עונים. 10 שנים, 20 שנה. ההורים עוברים לבית אבות, הם מבקרים, פעם בחודש, אבל לפחות הם שם. רצית משהו, ביקשת משהו, הם שם. ולכשההורים כבר אינם, הם אומרים לאחרים, איפה הייתם כל הזמן? אני עשיתי 20 שנה, נסעתי והייתי וטלפנתי ניהלתי להם את החיים. אני רוצה עכשיו, אז זה 500,000 שקל. קודם כל, אז נדבר. קחתם בחשבון? זה יצא לידי ביטוי איפשהו?
כנראה שלא. ואם לא, אז הנה יש מוקש שאתם כבר לא יודעים עליו, כי אתם כבר אינם. מי החתנים? מי הכלות? מה איתם? הם בסדר? פעם הקודמת אמרתי זה לא ענייננו, נכון זה לא ענייננו, אבל במפת המשפחה שאנחנו רוצים למקד את המוקשים שאנחנו יודעים עליהם, הם כן נכנסים למפה שלנו. מי באמת משפיע מאחורי הקלעים? כי לפעמים ילד שעוזר לכם שנים, אומר אני שילמתי, אני טיפלתי, עכשיו תחזירו לי. לפני הסיכום, מקרים שכדאי לשים את הדעת. היורשים בפרק ב' בחיים. אתם אלמנים, אלמנות, גרושים, גרושות, צורה כזו או אחרת הגעתם לפרק ב'. מה אתם רוצים להוריש לבן או בת הזוג החדש? אולי כבר לא כל כך חדש. אולי יש לה או לא יותר מכם. הם דיברו עם הילדים שלהם. יש קשר במשפחה הגדולה הזאת, ה-patch family, כמו שזה נקרא היום. הכל ברור? או זה לא מכיר את זה וזה שונא את זה? דברו, תהיו בתקשורת, אחד עם השני. דיברתם עם הילדים שלכם, יש קו ברור. מקרה נוסף של מחלה, לא עלינו. בני הזוג כבר לא מתפקדים. יש אפוטרופוס? אין? סידרתם לפני שזה קרה? ראיתם כבר משהו שהיא או הוא שוכחת, לא יודע, מדבר, לא ברור? תעשו משהו, חברים, זה לא צחוק. אם יש סימנים, לכו. גם אם זה כואב בלב, לכו. כי אם אין צוואה ובן בת זוג כבר לא כשיר, אין צוואה. ובמיוחד במקרה כזה שהילדים אז נכנסים ועושים מעל ומעבר, בוא נגיד, מה שאולי מצופים מילדים, אבל הם עושים, אין איזון, והכל מתפוצץ. תהיו עם המציאות. אחד לשני יכול לתת, ייפוי כזה מתמשך, אנחנו שומעים על זה היום הרבה, ולא בכדי, או אחד הילדים שאתם סומכים עליו, הבן של אמא או הבת של אבא, לא יודע, תחליטו אתם. שימו לב למשפט הבא, אם מחר בבוקר אחד מכם לא יכול לקבל החלטות, השני באמת יודע מה הייתם שניכם רוצים? אם אתם אומרים היום כן, טוב. ואם אתם אומרים, הייתי צריך עוד לדבר איתו או איתה לפני כן, אז תעשו את זה. קחו את המציאות ותהיו ערים. עוד מקרה שאיכשהו תמיד קורה. הילד שאומר, מה שתרצו. כשהמצב הופך להיות מציאות, המאה ה-20 של ההורים הגיע, הוא עומד מול כולם ואומר, אני לא מסכים. אתם מכירים אותו, נכון? דיברו איתו. ואם אי אפשר, תרשמו משפט חשוב. אולי החשוב בכל ההרצאה הזו. צוואה, תרשמו. צוואה לא באה בשביל לעשות צדק. היא באה בשביל לעשות סדר. הסדר הזה בידיים שלכם. לסיכום, עמלתם חברים וחברות את כל חייכם בשביל מה שיש לכם היום.
נכסים, אולי אפילו כסף, אולי אפילו משהו אחר שלא דיברנו עליו. קחו את עצמכם ברצינות. קחו את עצמכם ברצינות. יש בידכם יכולת להשפיע על דורות קדימה. אל תפחדו. אל תפחדו לצאת מהתלם הישן של התקשורת, שככה זה אצלנו. אף פעם לא עשינו ככה. זה עכשיו מאחורינו, מרגע הזה. קחו אחריות. כשמשהו כבר לא עובד, הוא לא עובד. צריך ללמוד לדבר אחרת. קל? לא תמיד. אפשר? בהחלט. תהיו סבלניים, קודם כל עם עצמכם. ותודה עוד פעם שאתם פה ואתם רוצים ללמוד, ורוצים אולי אפילו לשנות. תהיו גם סבלניים עם עצמכם. ניסיון שלא הצליח לא אומר שהמקרה אבוד. אתם רוצים שהילדים שלכם ישבו יחד גם אחריכם, שהשדה מוקשים שקיים בכל משפחה ובצבא הכי טובה לא יתפוצץ. אתם רוצים שלא יהיה כמו אבי רומה ועידית, שאחרי כל זה, אחרי שכולם רבו עם כולם, גם הבנות כבר לא יושבים בסדר פסח ביחד, כי גם ביניהם עבר עז. זה חשוב שנכדיכם ימשיכו להיפגש סביב שולחן אחד, ואולי אפילו בבית שלכם, שנשמע, ושיגידו, הם היו אנשים חכמים, אתם רואים שם את התמונה? הם עשו סדר, הם שמרו על המשפחה. שקט במשפחה לא נמדד בזה שלא מדברים, אלא בזה שאפשר לדבר בלי פחד. למי יש שאלות? מי רוצה לשאול? מי רוצה להוסיף? יש פה בצ'אט משהו, מי כתב? יש לך אחות חכמה. תודה, אני אמסור לה. בסוף שבוע אני זה שכותב. מי רוצה לשאול? אני יודע שזה אולי קצת אישי מה שאנחנו עושים פה, אבל בכל זאת אולי יש שאלות שיש לכם. אני מנסה להגיע למקום לפתוח לכם. זהו, מי שרוצה יכול לדבר נראה לי. יש מישהו שרוצה לשאול שאלה. אל תתביישו, הכל בסדר. זה בסדר לעשות צוואה אם אחת ההורים נפטר בהדירה של ההורים לא, ולא חצי לילדים. כן, בוודאי. עוד פעם, החוק אומר חצי חצי, כלומר מי שנשאר מהזוג מקבל חצי, וילדים, אם יש 10 או 1, חצי השני. ואם הילדים כבר אינם, הבא בתור. שלום, יש לי שאלה. כן, קוראים לי אריק, נעים מאוד. שלום אריק. תן לי רגע לסיים, אני ניסיתי לענות על שאלה אחת בצ'אט. ובצוואה אפשר להגיד, אני מוריש את הכל לאשתי או לבעלי, עם שם ותעודת זהות, ואז הוויתור או יש ויתור של הילדים על החלק שלהם. יכול להיות שאתם תחתימו אותם בצוואה ותגידו, אנחנו חוזרים עכשיו לרומה, עידית ואבי, אנחנו מוותרים על החלק שלנו במקרה הזה שאבא נפטר ואמא נשארת. ניקח את זה כדוגמה, ואז הכל סבבה, אז זה אפשרי, גם אם החלק, אחת מהזוג כבר נפטר. כן, בבקשה, אני איתך. הייתה לי חברה, היינו הרבה זמן בקשר. בסוף היחסים, הקשר, אז היא אמרה, או שאתה נותן את הבית שלך לבן שלי, או שאתה הולך מפה. מה היית אתה עושה? אצלה.
אתה גרת אצלה. אני לא גרתי את זה, אני הייתי איתה. אוקיי, אז מה השאלה? מה היית עושה? אמ, שוב, אני לא עורך דין, אבל אין פה, זה מוכר בציבור, הגעתם כבר לשלב הזה? לא. לא, אז ביי ביי. זה אין מה פה שעשיתי, חוק. ביי ביי. כן? לא, אין פה משהו שהוא לדעתי, עניות דעתי, אין פה משהו שהוא לפי החוק. זה מלחמה פסיכולוגית, וכנראה טוב שיצאת משם, אבל אין פה משהו שהוא על פי החוק. רציתי לדעת אם עשיתי בשכל. כן, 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 כן. אז כל הכבוד שעשית. בואו, יש עוד שאלה. בואו נראה איפה הצ'אט. איפה הצ'אט נראה? צ'אט, הנה הצ'אט. בסדר, לעשות צוואה. אמרנו, מה קורה שההורים לא מוכן לעשות צוואה? לשאול למה. מה הילדים יכולים לעשות? לדבר איתם. כי, עוד פעם, זה עניין של פחד, מרים. זה לא משהו שהוא הגיוני במובן הזה. זה עניין של פחד. פחד מבדיוק השיחה הזאת שאני פה חצי שעה דיברתי עליה. תקשורת. לכו, דברו. זה מה שאתם יכולים לעשות. אין כזה דבר לא לעשות צוואה. אבא עקשן הוא לא מוכן, נכון? אני הייתי במקרה כזה, ופה אולי אני יכול גם לומר משהו על מה שאני נותן. אז קודם כל, שמי מיכאל, אמרתי את זה, מספר טלפון 055-7705-327, מופיע ליד השם שלי, אתם מוזמנים לצלצל. מה אני עושה? אני מלווה אתכם כהורים, או אתכם כילדים, כדי להגיע בדיוק למוקשים האלה שדיברנו עליהם. אני מזמין לטלפון, שיחת תיאום ציפיות, 20 דקות, חצי שעה, אז לא משהו ארוך מדי, שאנחנו בודקים מה המצב שלכם, ואיך אני יכול לעזור, אם אני יכול לעזור. אם לא, אז נעים להכיר, אם כן, ניפגש. ניפגש לשיחה שהיא שעה, שעתיים, שלוש, תמורת תשלום, ששם אנחנו מגיעים למסקנות, כי בדקתי יחד איתכם, אולי כבר הייתם אצל רואה חשבון, כבר אולי הייתם אצל אפוטרופוס, אולי כבר הייתם עם עורך דין כזה או אחר, אולי יש כבר נוסח לצוואה, אולי יש צוואה קודמת שאתם כבר לא חיים טוב איתה. בואו נבדוק. בואו נבדוק את המוקשים. בואו נגיע למסקנות. מהשיחה הזאת יש לכם כלים ביד, או לפעול לבד, או לפעול יחד איתי. זה השירות שאני נותן, ואני מזמין שיחת טלפון למספר הזה, לא עולה כסף, ובואו נבדוק. אם האבא עקשן, יש לו סיבה. והאמינו לי, הייתי עם גיבורי מלחמת ששת הימים ביום כיפור, והם סיפרו לי את כל הסיפור שלהם, ישבתי שעה וחצי ושמעתי איפה נפצעו ועם מי היו וכהנה וכהנה. בסוף מגיעים, בסוף יש את השאלה הזו, אולי שמישהו מחוץ לתחום, שמגיע ושואל שאלה פשוטה, מה אתה רוצה? וכמה זה עולה אם אתה לא עושה כלום? מה הנזק שאתה לא עושה כלום? חשבת על זה פעם? ואז יש תשובה, כן, אתה יודע, אתה צודק, אבל. ואז יש לנו בסיס. היא יכולה לבקש ממנו לעשות צוואה שהדירה יבוא אליה, לא לילדים, אחרי שהוא נפטר והיא תעביר לילדים, כן? עוד פעם, צוואה אין לה גבולות. יש חוק שתופס ברגע שאין צוואה, אוקיי? כשיש צוואה, צוואה מעל החוק במובן הזה. אז לכן חשוב, גם לך מרים ששאל, גם פה חשוב לעשות משהו. אז אנחנו הגענו לסוף של ההרצאה שלי. אני מודה לכם שהייתם פה, ואני מניח שהבא אחריי כבר איתי. אני כבר פה, כן. אירנה. אני כבר פה. יפה. אז בהצלחה לך, בהצלחה תודה רבה, לכם, מיכאל, ותודה תודה. על הסבלנות ועל השמיעה. כל טוב. תודה רבה, כל טוב. אז ערב טוב. אני ממשיכה את הסבב של הרצאות של היום. רק שנייה, רגע, שנייה. אוקיי.